כלב, אסור לאדם לגדל כלב רע בתוך ביתו. מי שמגדל כלב רע בתוך ביתו, כאה בארור. אבל לפעמים מתירים. יש יישוב ספר, שפחדים מחבלים, מפחדים מגנבים, שודדים. שואלים את הרב, כל דבר שואלים את הרב, ונותן להם היתר, כן. או סומא, עיוור, שיש לו כלב בהנחיה, שואלים את הרב, ואומרים, כן, מותר לך לגדל כלב. או כלב קטן, שזה אסור לישוע שלא מבעיל. הגמרא מספרת שהיה פעם אישה אחת בהיריון, הלכה, ואיזה כלב קפץ, והתחיל לנבוח לה. היא נבהלה. בעל הכלב, אומר לה לאישה, מרגיע אותה. זה הכלב הזה לא נושך, כלב נובח לא נושך. אל תיבא לי. אמרה לו כבר נד ולד, מה אתה מנחם אותי? ונפל הילד. ראש שנבהלה, הפילה את הילד. לכן הגמרא אומרת שאסור לגדל כלב רע בתוך ביתו. כלב רע, כלב שמפחיד את האנשים, בולדוג, איך זה נקרא, כלב שמפחיד את האנשים, אסור לגדל בלי היתר של חכם. אלא כן, דוגמאות שאמרתי.